Kulam, my name. As usual, I'll start with a few words in English and then move right away to the Hebrew. Anyone who's new here, I'm Chevy from Simply Talk Hebrew, and this is a small project that we started. It's a podcast in slow and easy and accessible Hebrew that you could listen to with subtitles in English or in Hebrew, and we discuss happy, good, uplifting news from the whole world. So, welcome aboard, anyone who's new and anyone who's coming back. Welcome and thanks for being here. The word of the day is lehaklik. Anyone wants to guess what lehaklik is? I hope you're guessing right because the word lehaklik comes from the word click and it literally means to click something on the internet, specifically like a button or a link. You would say, I want to click on the link. You would say, אני רוצה להקליק על הלינק. Okay. So the reason I'm using this word is because the first update is that all the links down below are clickable. You don't need to copy and paste them. So I'm talking about the transcript and the flashcards. You could just click אפשר להקליק ממש בקלות and you could reach everything. So that's very good news. The second news is specifically the flashcards. They have vowels now. יש ניקוד. Okay, so thanks Cheryl for asking for that. Again, thanks for everyone for being here. I'm very happy you're here and we will start. יאללה מתחילים. סיפור משוגע מדרום אפריקה. לפני שנה וחצי, איש צעיר, אדם צעיר, בן 20, נכנס לים. בים היו הרבה אנשים, אבל לא היו מצילים, מצילים זה lifeguards, לא היו מצילים בים. והוא נכנס והוא רצה להיות בים, אבל אחרי שהוא נכנס ממש ממש עמוק, deep, כשהוא נכנס עמוק פתאום היה זרם, זרם זה current בעברית, אז אומרים פתאום היה זרם, זרם חזק, והוא ממש ממש נכנס מאוד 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 עמוק אל הים, והוא כמעט טבע, he almost drowned, הוא כמעט טבע. שתי אנשים צעירים, לא אנשים אפילו, כמו ילדים, ראו את זה, אחד קראו לו מוקובי, והוא היה בן 16, והקמאני, שהוא בן 20, הם ראו אותו שהוא מנסה לצאת מהים והוא לא מצליח, מהמים והוא לא יכול והוא ממש עמוק בפנים. ומה שהם עשו, הם הלכו ויש כזה דבר שנקרא מצופים, בעברית אומרים מצופים זה בויז, אני לא מכירה את המילה בויז, אבל יש פינק רסקיו בויז של ה-NSRI, אני לא ידעתי שיש כזה דבר, אבל יש בויז שזה נמצא על החול, the sand, על החול יש בויז ואפשר לקחת את המצופים, אפילו אם אתה לא מציל, אם אתה לא יודע מה לעשות, אתה יכול לקחת את המצופים הוורודים, the pink boys, וללכת לעזור. אז זה מה שהם עשו. אז הם הלכו מהר מאוד לתוך הים עם בויז עם המצופים, אבל זה לא היה מספיק, בגלל שהם שם ויש את הזרם, את הקורנט החזק, והם שם והם לא יכלו לחזור, הם לא יכלו לחזור. אז כל האנשים בחול, בחוף, רואים את מה שקורה, והם אמרו, אוקיי, מה שאנחנו נעשה זה כמו שרשרת, like a link, כמו שרשרת. שרשרת זה גם necklace, זה שרשרת, וגם link, בסדר? אז הם עשו שרשרת של אנשים, בעברית קוראים לזה שרשרת אנושית, שרשרת אנושית, a human chain, והם פשוט עמדו, בן אדם אחד עומד ממש על החול, והשני עומד לידו, יד ביד, ואז עוד אחד עומד, גם מחזיק לו יד, ואז עוד אחד ועוד אחד, וככה הם מחזיקים ידיים, they hold hands, הם מחזיקים ידיים, 50 אנשים ככה עמדו, שהם הגיעו אל המוקובי ופקמני והאיש הזה עם הבויז, עם המצופים. ואז הם לקחו אותו והם החזירו אותו אל החוף, they returned him to the beach, הם החזירו אותו אל החוף, ככה אחד אחד, לינק, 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 עד שהם הגיעו אל החוף, ולקחו אותו לבית חולים, ובהתחלה הוא היה קצת לא בסדר, כי זה היה ממש מסוכן מה שקרה, אבל אחר כך הוא, אחרי כמה שעות, הוא היה בסדר גמור, והם ממש ממש הצילו
לו את החיים. כולם ביחד, כל האנשים בחוף הצילו את הבן אדם הזה, והיה לו הרבה מאוד מזל שהוא היה בחוף הזה עם האנשים החכמים והטובים האלה. כל הכבוד, דרום אפריקה. סיפור ממש חמוד ממישיגן. אני ביקשתי מצ'אט GPT לתת לי עוד סיפור על שרשרת אנושית, ה-human chain, כי אני חשבתי שזה מאוד מעניין שאנשים עושים שרשרת אנושית, אפשר לעשות כל מיני דברים. וצ'אט GPT נתן לי סיפור ממש חמוד, שאני רואה עכשיו שממש דיברו על זה בכל הסושיאל מדיה, בכל מיני מקומות, וזה ממש עכשיו קרה באפריל של 2025. זה לא סיפור כל כך דרמטי כמו הסיפור בדרום אפריקה, אבל זה סיפור מאוד מאוד חמוד. אז יש מקום קטן במישיגן שקוראים לו צ'לסי, ושם היה חנות ספרים. לחנות ספרים קראו Serendipity Books, והחנות ספרים הייתה צריכה לעבור למקום חדש, to move to a new place, אבל זה היה מאוד קרוב, זה היה מקום ממש ממש קרוב, רק 100 מטר רחוק מהחנות הישנה. אז הם חשבו, אוקיי, הייתה אישה, שקראו לה מישל, והיא עובדת בחנות, זה החנות שלה, והיא אמרה, אוקיי, יש לי בחנות הזאת הרבה מאוד ספרים, יש אולי 10,000 ספרים, אקח את כל הספרים האלו ואשים אותם בחנות החדשה. זה לא הגיוני, it doesn't make sense. אולי אני יכולה להביא איזה מסעית, הטרוק, אבל גם למסעית צריך לשים את הכל בתוך קופסה ואז בתוך המסעית, וזה היה ממש ממש קשה לעשות את זה. ואז היא אמרה, אוקיי, אולי אני אבקש מהקהילה, from the community, לעזור, ואנחנו נעשה שרשרת אנושית, a human chain, ואנחנו פשוט ככה נעביר את הספרים מיד ליד. ובאמת זה מה שהיא עשתה. היא כתבה פוסט בסושיאל מדיה, ולא הרבה אנשים ראו את הפוסט, והיא אמרה, אוקיי, טוב, לא יודעת אם יבואו אנשים, ואז היא אמרה, כולם לבוא ביום זה וזה, ופתאום הגיעו יותר מ300 אנשים. וזה היה כזה חמוד, כי באו גם ילדים קטנים, גם סבים וסבתות, ואפילו כלבים באו. כולם עמדו, ואחד ליד השני, והיא פשוט נתנה ספר, וככה העבירו את הספר, ואז עוד אחד, ואז עוד אחד, הכל באהבה ובזהירות. ואנשים דיברו, הם דיברו איזה ספרים הם אוהבים לקרוא, מה הם שמחו, הם חייכו, והכל היה ממש ממש חמוד. וגם הם עשו הכל לפי סדר, according in an order, ואז היה ממש ממש קל, כי מגיע ספר, שמים, מגיע עוד ספר, שמים. כל הסיפור הזה היה פחות משעתיים, less than 2 hours, פחות משעתיים, 10,000 ספרים מחנות אחת לעוד חנות, וזה היה ממש חגיגה של ספרים, של קהילה ושל שיתוף פעולה, cooperation. ובסוף, כשכל הספרים היו במקום, מישל קצת בכתה, כי she cried a bit, היא קצת בכתה, כי זה באמת היה כל כך יפה. וזה אנחנו רואים שאם קהילה אפשר לעשות דברים כל כך יפים, וכל מה שצריך זה רק רעיון קטן עם לב פתוח, וזה יכול להיות רגע כל כך קסום, magical, וכשכולם באים ביחד, אפילו משהו קטן כמו להעביר ספרים, יכול להיות ממש חגיגה של רוח טובה, של נתינה ושל חיבור אנושי. איזה סיפור יפה. תודה, צ'אט GPT. איזה סיפורים יפים. חדשות ממש מעניינות מאמריקה, ספציפית ממרילנד. באוניברסיטת מרילנד הם עשו משהו
מדהים, amazing, משהו ממש חדש ומדהים. אני מדברת על סופר עץ. מה זה סופר עץ? סופר ווד באנגלית, ככה אנחנו אומרים בעברית. סופר עץ. מה זה סופר עץ? סופר עץ זה משהו שהם עשו באוניברסיטה, והם עובדים על זה הרבה מאוד זמן, והם קיבלו 20 מיליון דולר מאמריקה, מהגוברמנט, מהממשלה, ועוד הם שמו עוד 50 מיליון דולר מהאוניברסיטה, והם עובדים על זה כבר הרבה מאוד זמן, והם הצליחו לקחת כל מיני חתיכות קטנות של עץ, ומה שהם עושים, הם לוקחים את העץ והם מנקים, they clean. עץ זה בעברית, זה גם tree וגם wood, בסדר? אז הם לוקחים את ה-wood, את העץ, והם מנקים אותו בצורה משהו מיוחד, אני לא יודעת, אני לא ממש מבינה. ואז הם דוחסים, they squish it, בצורה ממש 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 חזקה, וזה עושה סופר עץ. מה זה אומר? סופר עץ זה עץ שהוא חזק יותר מפלדה, מסטיל, חזק יותר מפלדה. זה עץ שהוא מאוד מאוד קל, זה לא בכלל לא כבד כמו סטיל או כמו איירון, זה ממש ממש קל. זה עץ שאם אנחנו עושים אש הוא לא נשרף, ואתם לא תאמינו, זה אש שאם אנחנו יורים על זה, if we shoot on it, זה לא עובר, זה ממש כמו, זה מוגן גם מירי, also it's shooting resistant. איך זה הגיוני? איך זה יכול להיות? זה העץ הסופר, לכן קוראים לזה סופר עץ, ומה שכל כך טוב בזה, זה שאפשר לעשות מזה שולחן, כיסא, קירות, אפשר לעשות מזה בתים, כי זה לא נשרף, ואפשר גם להשתמש בזה בשביל הצבא, the army, וזה ממש טוב, בגלל שזה טוב גם לסביבה, to the environment, כי זה בעצם עץ שהוא ממוחזר, recycled, הוא עץ ממוחזר. השאלה הגדולה היא, זה באמת עובד? והתשובה היא כן, זה באמת עובד. אנשים ירו בזה עם רובים, they shot on it with guns, וזה לא עבר. אנשים שמו אש, וזה לא נשרף. אנשים שמו את זה בתוך מים, וזה נשאר בסדר. זה ממש ממש כמו נס, like a miracle. והעץ הזה הוא לא רעיל, it's not poisonous, זה לא רעיל, הוא יקר, אבל אנחנו חושבים שכנראה עוד קצת זמן זה כנראה יהיה יותר זול. אז כבר בקיץ הם יתחילו לעשות את הסופר טרי, סופר ווד הזה, את הסופר עץ באמריקה, וכנראה שכבר גם בישראל וגם באירופה אנחנו נראה, ואנחנו מקווים מאוד שזה יהיה מאוד פופולרי. אפשר לראות ביוטיוב סופר ווד is here, וזה ממש מעניין לראות אנשים מה הם עושים עם כל הסופר ווד, זה ממש ממש בעברית אנחנו אומרים מגניב, מגניב זה cool, זה ממש ממש מגניב. חדשות טובות אחרונות להיום באות מישראל, מהאוניברסיטה העברית וממכון ויצמן. החוקרים, המדענים ו-scientists, המדענים באוניברסיטה העברית, הם גילו שבגוף שלנו יש פפטידים, גילו פפטידים, פפטיידס, פפטידים חדשים, שהם יכולים להילחם, to fight, להילחם במיקרובים, בחיידקים, ככה אומרים germs בעברית, הם יכולים להילחם בחיידקים. מה זה? איך זה קורה? בגוף שלנו יש מערכת חיסון, immune system, יש מערכת חיסון מאוד חכמה, שיודעת לראות וירוסים, יודעת לזהות מיקרובים, ויודעת דברים, והיא נלחמת, she fights, היא נלחמת איתם. אבל המדענים וסיינטיסט, המדענים בישראל, גילו חלק חדש במערכת שאנחנו ממש ממש לא מכירים, וזה חדש וזה ממש מרגש. בזמן שהגוף שלנו מפרק, destroys או לא destroys, breaks apart, בזמן שהגוף שלנו מפרק חלבונים, פרוטין, מפרק חלבונים ישנים,
הוא לוקח את החלקים האלה ועושה פפטידים. והפפטידים האלה זה כמו אנטיביוטיקה של הגוף. וזה קורה כל הזמן, וזה משהו שאנחנו לא יודעים. והם באמת עשו ניסויים, experiments, והם עשו ניסויים גם עם אנשים וגם עם עכברים, עם תאים, עם cells, והם שמו את הפפטידים, והם ראו שבאמת כששמים את הפפטידים בתוך ה-cells, בתוך התאים, אין יותר חיידקים, אין יותר germs, אין יותר microbes, וגם בעכברים, אין מייס, גם בעכברים, אחרי שנתנו לעכברים את הפפטידים, הם כבר לא היו חולים. זה היה ממש כמו אנטיביוטיקה. אז מה זה אומר? זה אומר שאנחנו יכולים עכשיו, במקום ללכת ולקחת אנטיביוטיקה, אנחנו יכולים ללמוד כל אחד איזה פפטידים יש לנו, ולקחת את הפפטידים האלו, ולקחת פפטידים כמו אנטיביוטיקה טבעית, natural antibiotics, ובעיקר כל אדם יש טיפול אישי, והם חושבים שיש בתוך הגוף שלנו מאות אלפי, hundreds thousands, של פפטידים כאלה שאנחנו לא מכירים. והם עובדים עכשיו עם AI, והם עובדים עכשיו עם מחשבים מאוד חכמים, כדי למצוא את כל הפפטידים. ואנחנו עכשיו יודעים שהגוף שלנו הרבה יותר חכם ממה שאנחנו חושבים. והגוף שלנו יודע לשמור עלינו בדרכים שאנחנו אפילו לא יודעים להבין. ומי יודע, אולי בעתיד אנחנו לא נלך לרופא כל פעם שיש חיידק, שיש germ, אלא נעזור לגוף שלנו להשתמש במה שכבר יש בפנים. זה הסיפור להיום, סיפור מישראל עם תקווה לעתיד, ושיהיה הרבה בריאות לכולם ובשורות טובות, ונראה אתכם ביום חמישי עם חדשות אופטימיות בעברית קלה. ביי ביי.